מה קורה אנשים? אנחנו פה בעוד פרק שככה אני הולך לצלול לתוך נושא מסוים, אבל זה לא הולך להיות עוד נושא שגרתי בתחום של אימייל מרקטינג ולא מסעות לקוח. היום אני רוצה קצת לקחת אתכם למקום אחר, יותר אישי. מאוד ככה חששתי, לא ידעתי איך לשקף לכם את זה, אבל אמרתי שאני אקח 10 דקות ואני אנסה להסביר לכם איך כתבתי את הספר שיווק על אוטומט תוך שנה, ואיך הצלחתי להביא את הרעיונות שלי לתוך העולם הזה. בעצם התחלתי ליצור משהו משום דבר בזמן שאני עובד בתור שכיר במשרה מלאה, בזמן שיש לי בת זוג וילדה וחיי היום יום. אז החלטתי לשתף אתכם בשיטה שלי שנקראת Deep Work, עבודה עמוקה. המונח הזה הוגדר בשנת 2016 על ידי בחור בשם קל יופורט, שגם יש לו את הספר על אותו שם שנקרא Deep Work. המטרה היא לעבוד בצורה מפוקסת במשך טווח זמן מסוים ולצלול לתוך נושאים מהותיים ומעמיקים בלי הפרעות ובלי להתרכז בדברים אחרים, פשוט לקחת נושא ולצלול אליו. אז לפני 3 שנים, ככה בזמן שהילדה שלי קמה באמצע הלילה, רציתי כבר לחזור לישון ב4, אבל ראיתי שאני לא מצליח להירדם, אז מה שעשיתי זה ככה, התחלתי לחשוב עם כל התקופה שלי שעשיתי מדיטציה ועשיתי נשימות ושמעתי הרבה פרקים ביוטיוב על העצמה אישית, והתחלתי ככה לחשוב. פתאום ראיתי את הספר מול העיניים אחרי שהתגלגלתי במיטה, ואמרתי אוקיי, יש לי 2 אופציות. אני יכול או להירדם ולשכוח מזה, או לקחת עכשיו את הטלפון ולהתחיל לכתוב, ומה שיוצא יצא. ולקחתי את הטלפון, פשוט התחלתי לכתוב ככה בצורה מאוד אגרסיבית ומאוד מעמיקה, ואני כותב וכותב ויורד עוד שורה ויורד עוד שורה, ואני אומר אוקיי, אני כבר לא יכול לחזור לישון. אז קמתי, ו3 שעות אחרי זה פתחתי את הגוגל דוק וכתבתי את כל מה שעלה לי לראש. שהרמתי את העיניים ראיתי את זה 30 עמודי גוגל דוקס, ואמרתי אוקיי, מפה זה לא יכול ללכת לשום מקום אחר חוץ מספר. והייתה ככה מחשבה מאוד מצד אחד כיפית, כי מצאתי את הייעוד שלי, אבל מצד שני מאוד מפחידה, כי מה אני עושה עם זה עכשיו? ספר זה נראה משהו שהוא מאוד כללי ומאוד גדול, אבל ברגע שאני פורט את זה למשימות, אז זה מתחיל להיות משהו שאפשר להקל אותו. אז יש לי ספר שהוא בטיוטה מאוד ראשונית, יש לי חלום ויש לי גם את החיים האמיתיים. איך את כל זה אני הופך בעצם לספר, אני הופך את החלום שלי למציאות. אז התחלתי להשתמש בשיטה של Deep Work, בלי בכלל לדעת שקוראים לזה Deep Work. מה שעשיתי זה, לקחתי את העמוד, את השלט של הספר, את התוכן עניינים, ופשוט סידרתי את זה בצורה נוחה בכל ערב קצת, ככה כמה דקות, וסגרתי עם אשתי שפעם בחודש, לוקחים את 24 שעות של בין שישי לשבת, ואני יושב לכתוב. מה שיוצא זה על אחריותי לקחת ולעשות את זה. אין פה דרך חזרה. ברגע שאני נכנס לתוך הדבר הזה ועושה את זה, אני חייב לסיים את זה. וככה זה היה. פשוט הכנסתי את עצמי לתוך פומו, יום אחד בחודש, שאני חייב לכתוב הכל, ואם אני לא מסיים את זה, הלך עליי. אין לי ספר. אז המוטיבציה שלי והאחריות שלי עם עצמי, אחרי שכבר התחייבתי לעשות את הספר. אז אחרי שסיימתי את הספר הזה, אני פיתחתי לעצמי רוטינה חדשה. יש פתאום עוד ילדה, יש דברים אחרים בחיים שצריך להתמודד איתם, יש לי את הקהילה, יש לי עוד הפרעות אחרות, יש לי את הסושיאל מידיה שתמיד רודף אחריי, שתמיד להיכנס לטיק טוק ותמיד להיכנס לאינסטגרם. למי אין את זה? אז אני אתן לכם כמה נקודות שאני עושה בזמן שלי, כדי להגיע למצב של Deep Work במקביל לכל הטירוף הזה שקורה. אז ככה, קודם כל
מה שאני עושה זה אני מסדר לעצמי את הסדר יום כמה ימים לפני כן, מה שאני צריך לעשות. יש לי צ'קליסט מאוד מכובד, צריך להוציא ניוזלטר, צריך לעשות סרטון, צריך לכתוב פוסט לסושיאל מדיה, צריך דברים שהם פרקטיים, לכתוב את הספר השני ולכתוב את ההרצאה. אני עושה לעצמי בלק של משימות, ביתר ימים ככה בשעה כל ערב. אני מגיע ליום שישי, ואתם יכולים לקחת כל יום, אם אתם טיפוסים של לילה, אתם יכולים לעשות את זה בלילה, ביום שבת, מוצאי שבת, כל יום שאתם יכולים לכבות את כל המכשירים, להתמקד בעבודה עם צ'קליסט ופשוט לצלול אליה. אז ביום שישי, שהבנות במסגרות ואשתי בסידורים, אני לוקח זמן למדיטציה של 5 דקות, אחרי שאכלתי ארוחת בוקר טובה, אחרי שאני רגוע, ואני פותח את המחשב, רואה את המשימות, שם את הטלפון בצד ופשוט צולל לעבודה. עכשיו, תבינו, זה לא בא ככה מהיום הראשון. שחיין לא יכול עכשיו להחליט שהוא רוצה לשחות משחה אולימפי, למרות שהוא בכלל עוד להתאמן. זה מחייב אימון וזה מחייב משמעת. אז השגרה והאימון, אתם חייבים להבין שאתם חייבים ליצור רוטינה כזאת, שברגע שאתם עושים את זה, אתם צוללים לזה. אתם מנטרלים את כל ההפרעות שלכם, אתם מודיעים לכולם שאתם יורדים מהרדאר למשך 4 שעות, ואתם חייבים לעשות את זה, ואתם מכניסים את עצמכם לפומו חיובי. אתם אומרים, יש לי את המשימות האלה, שאני חייב לסיים אותם, והדבר הכי חשוב זה מה שיוצא יוצא. אין עכשיו ליפייף את זה, ולערוך את זה, ולסדר את זה, לא, מה שיוצא יוצא. הטקסט שכתבת במייל זה מה שיוצא, הטקסט שכתבת בפוסט זה מה שיוצא, העיצוב שעשית בקנווה זה מה שיוצא. אפשר לשנות את זה קצת, אפשר לערוך עוד פעם את הסרטון, אבל תבינו שזה כאילו המיינדסט. אז אני אחזור עוד פעם על כל הטכניקה. קודם כל, לסדר לעצמכם צ'קליסט שאתם חייבים לעשות, וזה הדדליין שלכם. לעשות איזושהי רגיעה לעצמכם, אני קורא לזה מדיטציה, אתם יכולים לעשות כל מה שגורם לכם באמת לבוא לתהליך הזה רגועים, ולדעת שיש לכם עכשיו X שעות שאתם צוללים לזה, לעשות את זה בשגרה ובאימון. זאת אומרת, זה חייב להיות לכם ביומן, זה חייב להיות לכם מסודר, אנשים מסביבכם חייבים לדעת את זה. השלב הרביעי זה נטרול של הפרעות, לשים את הטלפון בצד, לנטרד את כל הרעשים. נקודה חמישית זה פומו חיובי, להכניס את עצמכם ללחץ, לא כזה שאתם מגיעים למטרה, ואם אתם מפספסים את זה עכשיו כל העולם נחרב עליכם, לא, אתם פשוט אומרים לעצמכם, זה בשבילי, אני חייב להפיץ את הטוב הזה ואת הערך הזה, אני חייב לשים את זה מאחוריי. ונקודה שישית זה ללחוץ על הכפתור של השלח, ללחוץ על הכפתור של הסנד, ללחוץ על הכפתור של הפוסט, מה שיוצא יוצא. עכשיו, לתהליך הזה יש כמה יתרונות מאוד מאוד טובים. קודם כל הוא מחדד אתכם, הוא גורם לכם להיות תמיד פוקוסט, תמיד על הדבר הזה, הוא מוציא מכם את הטוב ביותר, הוא גורם לכם להיות פרודוקטיביים ברמה מטורפת, שאתם אפילו לא יכולים לשער את הדבר הזה. זה משפר את הסקילים שלכם של כתיבה ושל יצירתיות ושל הקלטה ושל עריכה, כי אתם חייבים למצוא פתרונות מהירים לתהליכים שקורים לכם עכשיו, לתהליכים שמתרחשים אצלכם. אז זה היתרונות בתוך הדבר הזה. עכשיו, זה קשה, יש חסרונות, זה קשה להתנתק ל-24 שעות, ל-24 שעות כמובן, אבל גם ל-4 שעות זה קשה מאוד להתנתק ולשים את הכל בצד. החיים האמיתיים תמיד פה קורים, הטלפון תמיד מצפצף, תמיד קורה משהו עם הילדים, תמיד יש משהו בעבודה, אבל אתם חייבים לשים את הפוקוס שלכם גם בעצמכם לפעמים, להעריך את עצמכם, להבין שמה שאתם עושים זה דבר טוב. גם את הסרטון הזה, הוא בוואן טייק, חשבתי עליו, כתבתי נקודות, הקלטתי אותו והרצתי אותו. אז זה הספר שלי שהוא העדות שלי לכל מה שבאמת טוב וכל מה שאני נהנה ממנו.
אתם יכולים להקשיב לפודקאסט שלי עם דוד פופוביץ', ואם אהבתם את החומרים אתם יכולים להירשם, ואתם יכולים לעשות לייק וסאבסקרייב ולהראות לי קצת אהבה עם כל הסרטונים האלה. אני מבטיח להמשיך לתת לכם תוכן. אם אהבתם את הסרטון הזה ספציפית והוא קצת שינה לכם את המיינדסט והוא שונה מכל מה שקורה בדרך כלל בערוץ הזה, תרשמו לי פה למטה, דברו איתי בפרטי, אתם יודעים איפה להשיג אותי, יש את הטלפון שלי בכל מקום, יש את המייל שלי בכל מקום, אז תשמרו על פרודוקטיביות, תהיו חדים ורעננים ופרש, תעשו טוב בעולם, אל תשמרו חומרים לעצמכם, כל מה שאתם יכולים להפיץ, תפיצו ותהנו מהדברים האלה. אני הייתי אדיר זנגי, אני אהיה פה גם פעם הבאה, ודברו איתי.